אומרים שלום לעבר ומתקדמים אל העתיד. לוזון, בית הספר להסמכת מאתרים, מזמין אתכם להירשם ללימודי קורס איתור נזילות ונזקי מים. ללמוד מקצוע מרתק ומכובד עם ביקוש גבוה לאורך כל השנה. לימודי קורסים מקצועיים, איתור נזילות באמצעות ציוד על הרס מתקדם, תיקוני פנים צנרת, טרמוגרפיה ועוד. מהרו להירשם למחזור הקרוב. מספר המקומות מוגבל. לפרטים חייגו, כוכבית 2195, כוכבית 2195.